ההבדל המהותי בין אבא לאמא בעיניכם? נהפוך את זה לשאלה רטורית כדי להתקדם. אמא שלך אוהבת אותך, ואבא שלך לא. אני אוכיח לכם. כשאתה בא הביתה כילד, אמא שלך תמיד מתנפלת עליך, הכנתי לך את האוכל שאתה הכי אוהב, קניתי לך את האוגיות שאתה הכי אוהב, הכי כיף בעולם. אבא זה הפתעות הכי מבאסות בעולם. או, הנה אתה, בוא תמרח לי על הגב משך. עכשיו, אבא שלי לא יודע עליי שום דבר. אמא שלי מכירה אותי, לא יודע עליי שום דבר. לא יודע איפה אני נמצא וכו'. ולכן כשהוא מתעניין כדי לא ליפול בפח הזה, כשאני לא אגלה, כשאני לא אגלה שהוא לא יודע עליי שום דבר, אז הוא תמיד מנסח את השאלות בצורה כללית. נו, אז מה, אז איך במסגרת הזאת שאתה נמצא בה עכשיו? עיקר השיחות שלי עם אמא שלי, זה סביב מזון. הכנתי לך את מה שאתה אוהב, תודה. איך היה? טעים. תבוא, אני אכן לך עוד פעם, יופי. אם פעם אחת היא אומרת משהו שהוא לא קשור לאוכל, אני לא יודע איך להתמודד איתו. נו, מה אתה אומר על ביבי? אני מעדיף פתיתים. לאמא שלי יש בעיה חמורה עם תאריכי תפוגה של מוצרים. מבחינתה מדובר בקונספירציה של תאגידי המזון. כל מזון, כלשהו, כל מוצר מזון, התוקף שלו זה נצח, וכל פעם שנותנים תאריך, זו הונאה. היא מסוגלת להגיד לי, מה קרה לך? הפסטו הזה כמו חדש. אמא זה קוטג'. קודם כל, אמא שלי לא יודעת לספר סיפורים. אם האנשים האלה שולחים סיפור מרתק והופכים אותו למשמים, הפוך מסטורי טלרים, מכירים את זה? היא לא יודעת לספר סיפורים. אז מה היא עושה כדי להפוך את הסיפורים למעניינים? היא משתמשת בחידות. היא מסוגלת להגיד לי, תנחש מי נפטר השבוע. וואו, מי שומעת ואת פותחת פה שעשועון, יופי. עכשיו, לבית ההורים לא הגיע הטרנד הפמיניסטי. אמא שלי עדיין אחראית לא רק על הכנת המזון, אלא גם על ההגשה. מכירים את הסיטואציה הזאת שאמא שלכם מביאה אוכל מהמטבח, מגישה, חוזרת, מביאה אוכל, מגישה, חוזרת, מביאה אוכל, מגישה, חוזרת, ואז יש תמיד איזה גאון שאומר לה, שבי, שבי, תאכלי. וכולם מסתכלים עליו בפרצוף של, למה אתה הורס לכולם, יא אנוכי? אם היא תשב מי על הקו להביא לנו עוד.